יצא לי לשמוע איזה משפט שאני לא זוכר מי אמר אותו, סר פרנסיס או מישהו אמר שאני. What you're looking for is where you're looking from. What you're looking for is where you're looking from. מה הכוונה, where you're looking from? אני כאילו מאיזה עמדה אתה נמצא, אבל... What you're looking for? מה שאומרים? Where you're looking from? אני מנסה להבין את ההיגיון פה, לא לפרש את זה, כי לפרש פירשתי, לא מצליחה לרדת ל... אוקיי. כן, נראה לי שהבנתי, אני לא משוכנעת. אני מחפש את העיניים. והעיניים, אני... What you're looking for, this is looking for, where you're looking from. This is looking, and where are you looking from? You're looking at the one who is looking. You're watching at the one who is looking for the watcher. זה כאילו התודעה מחפשת הצופה. או הפוך. לא, מי שאני... You're looking for... From where, you're looking for, from where, you're looking for, what you're looking from, from where you're looking, or where you're looking from. You're looking for, what you're looking from. אמרת הרי שהאובייקט הוא בתוך העין, זה קשור לזה? הוא לא בתוך העין. פה אנחנו לא מדברים על הפיזם. אתה צופה. מאיפה שאני רואה. זה מחפש. מה זה זה? זה התודעה? כן, מחפשת. את הצופה, כמו שאמרתי. ומי צופה עליה? אז זה הולך לפי הסדר שלמדנו באמת מבחוץ. העצמי צופה עליה. תראי, זה החוויה, לא? נכון, זה נראה שזה החוויה. נכון, אני מחפש את זה. נכון. שאני כבר רואה את זה. נכון. מאיפה שאני מסתכל. נכון, זה מה שאני... אני יכולה מאוד לראות את זה, כי אני שיתפתי את זה כמה פעמים, שכאילו התודעה כל הזמן מחפש את ה... אם זה את הצופה, אם זה את השקט, היא כל הזמן בחיפושים. זה מה הכוונה למשהו אחר. לא, אבל הוא... למה? מצביע על משהו קצת שאני... לא, זה, זאת אומרת, העיניים שמחפשות, זאת אומרת, התודעה שמחפשת. היא מחפשת את העיניים, והעיניים מסתכלות עליה. מסתכלות עליה, אוקיי. כן.